לוקחים קופסה, בתוך הקופסה הזאת אורזים הפתעות ומיניהם בתחום ספציפי אחד, ופעם בחודש שולחים לך את הקופסת הפתעה הזאת. בפיק שלהם החברה הזאת הייתה שווה בערך $500 מיליארד, אבל אחרי זה החברה הזאת נפלה. למה? אנחנו עדיין במוצרים פיזיים. במוצרים פיזיים אני אתן לכם גם פה, ככה. מוצרים פיזיים רגילים, ומוצרים פיזיים נקרא לזה לא חבילה, אלא коробка, как будет на иврите? קופסאות, כן, כן, תודה. קופסאות, כן. קופסאות. יש איזשהו מודל, הוא לא הכי מפואר בעולם, אבל הרבה אנשים משתמשים במודל הזה ועובדים לא רע בכלל. מה זה קופסאות? יש חברות שלוקחים קופסה, בתוך הקופסה הזאת אורזים הפתעות ומיניהם בתחום ספציפי אחד, ופעם בחודש שולחים לך את הקופסת הפתעה הזאת. אוקיי? עד דלת הבית. למשל, יש חברה בשם ג'קט פק, ששולחת לספורטאים, אנשים שעוסקים בספורט, כל מיני כלים לספורט, תוספי תזונה, תתנפח את השריר שלך ככה, לא תנפח אותו מהצד הזה, אוקיי? יש חברה שנקראת סטנדרט קוקואה. גם את זה אתם כמובן יכולים למצוא באינטרנט, שב$25 לחודש, חבר'ה, שולחים בניו יורק עד הבית קופסה חמודה עם שוקולדים מכל העולם, אוקיי? בהפתעה. זאת אומרת, אתה אף פעם לא יודע מה נמצא שם בקופסה הזאת, אוקיי? הם אוהבים את העסק שלהם מאוד, כמו במקרה שסיפרתי לכם כאן. מטיילים בכל העולם, אוספים משוקולטייה שונים את השוקולדים שלהם, ושולחים למנויים שלהם. יחד עם כל שוקולד, כמובן, הם גם מצרפים את הסיפור של השוקולד, מאיפה הוא, מי יצר אותו, כן, כן, מי יצר אותו, כן? מה מעניין כל כך בשוקולד הזה, מאיפה הוא, כן? $25, חבר'ה, יש להם מאות אלפי לקוחות. כל פעם זה משהו אחר? כל פעם זה משהו אחר, כן, כמובן. אגב, זו בעיה של, זה החיסרון של, כן, כן. צריך כל הזמן כן, כן, ברור, זה עסק, ברור, כן, כן. יש חברה שנקראת ברקבוקס, שתמורת $20 בחודש הם שולחים לכלב שלכם כל מיני טעימות כאלה ואחרות, לכלבים, לחתולים, כי יש אנשים סרוטים שהם אוהבים את הכלבים וחתולים שלהם יותר מהילדים שלהם. יש אנשים כאלה, יש, לא חסרים. ובשמחה רבה משלמים $20 בחודש, כדי כל פעם בחודש לקבל איזושהי הפתעה לכלב או לחתול שלהם. אוקיי? באפריל 2014 היו להם 200,000 מנויים. את החישוב כבר תעשו בעצמכם. ב-2010, אמנם, ולמרות כן, הייתה חברה בירצ'בוקס, שהיא שלחה לנשים ולבנות גם קופסת הפתעה, שבקופסה הזאת היו כל מיני טושים וכל מיני קרמים וכו'. כן, כל מה שקשור לאיפור וליופי. אבל החברה, בפיק שלהם, החברה הזאת הייתה שווה בערך $500 מיליארד, אבל אחרי זה החברה הזאת נפלה. למה? כי די מהר נשים התעייפו לקבל עוד טוש אחד חדש או אותו דבר, אוקיי, בסדר, הבנתי, זה טושים, בסדר, אני לא משתמשת בזה כל כך הרבה, אני לא צריכה את זה, כן. אוקיי? יש חברה, כדי שתבינו עד כמה הפנטזיה וההיגיון הפרוע של בן אדם יכול ללכת. חברה בשם אופולנט,
חברה בשם אופולנט, והם מוכרים תכשיטים מאוד יקרים של גוצ'י, קרטיה, ורסאצ'י, תכשיטים שלהם. שימו לב חבר'ה, הם מוכרים מנוי שנתי שעולה $100,000, מנוי שנתי שעולה $100,000, והם שולחים 4 פעמים בשנה, כל רבעון, תכשיטים על סך $25,000 לאותם האנשים. אוקיי? כמובן, כמות המנויים היא די מצומצמת, אבל כדי שתדעו שגם כזה דבר קיים. האתר שלהם קיים. תחפשי, אופולנט, כל מה שאני מספר, חבר'ה, זה קיים, בדוק. אני סתם יאכל את כן. הלב, אני לא... תכשיטים שהם בוחרים או שזה מגוון? תכשיטים שהם בוחרים, ולפני הכל הם כמובן מגיעים ללקוח, שואלים באיזה צבעים התכשיטים הוא רוצה לראות, באיזה גודל, איזה סטייל מתאים להם, ואז הם שולחים מה שמתאים לסטייל של הבן אדם. חוויית קנייה, אנשים אוהבים לקנות תכשיטים, לא יודע, אני חושב שהם הולכים. יש פה חוויה לא רק של קנייה, יש פה חוויה של סיפור, כי ברגע שהאישה מספרת כזה דבר לאישה אחרת, האישה האחרת כבר אוכלת את עצמה. אוקיי? אז יש פה חוויית קנייה, תאמין לי. חוויית קנייה טיפה אחרת. חבר'ה, זה עובד. עכשיו, כמה עצות שאני רוצה לתת לכם בנוגע לקופסאות. כן? קופסאות הפתעה, כן, קופסאות הפתעה, בדיוק. זה לא לכל המוצרים הפיזיים, אלא שים לב, אני הוצאתי אותו כמודל נפרד. קופסאות הפתעה. מה? לשלוח מנות. כן. עצה מספר 1, שכדי למכור קופסאות הפתעה, אתם צריכים להוות משהו מעצמכם. אתם צריכים להיות איזושהי אוטוריטה בתחום, כן? כדי שאנשים יגידו, בסדר, ממך אני אקבל את זה. או כמו אופולנט, אוקיי? או כמו, זאת אומרת, מישהו שבסדר, מישהו מוכר ברשת, מישהו מוכר בבלוגים, מישהו מוכר בטלוויזיה וכו', כן? למשל, אם את סטייליסטית מאוד ידועה ומאוד מפורסמת, אז כן ירצו לקבל ספציפית ממך, כי הם אנשים יודעים מי את, איפה את מטיילת, מה את קונה, כן? אז ממך יש יותר סיכויים שהם ירצו לקבל קופסת הפתעה מאשר בן אדם אחר רגיל. זה אחד. חשוב מאוד, כן, כמובן, חשוב מאוד שמה שנמצא בקופסאות האלה, זה לא יהיה אותו דבר ומשעמם. במיוחד בעולם המודרני שלנו, כאשר יש גוגל, כאשר יש אמזון, בקליק אחד אתה יכול למצוא מה שאתה רוצה ולהגיע לכל מה שאתה רוצה. קשה מאוד להפתיע בן אדם עם קופסת הפתעות שלך. תסכימו איתי. זה לא מודל קל. לכן צריך לחשוב טוב טוב, לפני שנכנסים למודל הזה, לחשוב טוב טוב עם מה אתם תפתיעו את הלקוחות שלכם, לפחות לטווח של שנה. לפחות. כן? זאת אומרת, התחולה של הקופסה הזאת צריכה להיות מעניינת. גם צריך לקחת שוב בחשבון את כל הבעיות שקשורות ללוגיסטיקה. אותן בעיות שסיפרת לכם עליהן כאן, של לוגיסטיקה, אותן בעיות קיימות גם כאן. ככל שיש לכם יותר מנויים, כך יש לכם יותר בעיות של לוגיסטיקה. אוקיי? כי לשלוח 100 קופסאות ולשלוח 1,000 קופסאות או לשלוח 10,000 קופסאות בחודש, זה 3 משימות שונות לגמרי. אוקיי? ועוד ניואנס אחד חשוב, אם אתם כבר תלכו להתאבד פה בקופסאות ותלכו על המודל הזה, קחו בחשבון שלא כדאי לערבב מוצרים מסוגים שונים. היו חברות שניסו לעשות קופסאות הפתעות מכל מיני מוצרים, גם קוסמטיקה, גם צעצועים לילדים, גם זה, לא הלך, הם מתו עוד בהתחלה שלהם. התחום שבחרתם הוא צריך להיות תחום ממוקד במשהו אחד. זאת אומרת, אם זה קוסמטיקה, אז רק קוסמטיקה, אם זה אוכל לכלב, רק אוכל לכלב וכו'. אם זה שוקולד, אז רק שוקולד.
יש מבין? יופי, מצוין.